היום נחתם הסכם שלום בין ישראל לבין איחוד האמירויות לבין בחרן. אדם יכול להגיד, בסדר, הסכם, טראמפ, פוליטיקה, ביבי וכו', אבל מה לעשות שאנחנו קראנו את זה בהפטרה של כתבו, תחת היותך עזובה וסנועה ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם. הקדוש ברוך הוא אומר, הייתם לפני 75 שנה סנועים, כשיצא אונייה סנט לואיס מאירופה, ברחה מהנאצים, חיפשה איזה מקום לאגון כדי להציל את המאות היהודים שהיו עליה, הגיעה למיאמי, לא נתנו לה להיכנס, חזרה כלעומת שבה, חנתה באירופה, והיהודים שם, השם ירחם, הלכו, השם ירחם. כי כולם שנאו אותנו, עזובה וסנועה, מתהפכנו, ברוך השם, כולם מחפשים את קרבתנו. והפסוק כאן, ישעיהו אומר, משפט מדויק, כל צון קדר עיקב צולח, אלה נוויות ישר תונך. מי זה קדר ונוויות? קדר ונוויות אלה, כן, הערבים, הערבים, שהם אנשים עצובים, אין שם שמחה, קדר, קדרות, כן? הם אלה שהם יבואו ויעלו על רצון מזבחי ובית תפארתי אפאר. זה פלא, פלא, פלא איך אנחנו רואים איך שהקדוש ברוך הוא מקיים בנו את הנבואות האלה. ואני חייב לומר איזה משפט. אני זכיתי פעם להיות עם אבא עליו השלום אצל הרבי מחבד. והוא אמר לו ולרב שפירא, ביחד הם היו, שכל הדברים שחכמנו אמרו על הגאולה המתקיימים. ממש, הוא הביא שם הדוגמה של ארץ ישראל שוצאת פריה בעין יפה. הוא אומר, ומה שחסר, זה שנשים לב, שנתבונן, שנראה, שנשמח. איזה, זה קורה, קורה בימים האלה. קורה, הנבואות האלה שישעיהו היום מתגשמות. לרקוד, לרקוד, לשמוח, להגיד תודה להשם יתברך. תודה רבה, אבא, תודה שאתה מקיים את מה שהבטחת לנו. אנחנו בטוחים שתקיים את הכל. שנראה גאולה עין בעין ממש. אמן ואמן.